נציל את המפית, מאמי, לא? רגע, תביאי לי כפית בבקשה. את מורידה את הסינר? לעזור לך? יופי. תני לדוד. תני לי. תודה. כן, תני לי כפית. בבקשה. יש הנפש של מלצרים. כן. תביאי גלידה לדוד. אני רוצה את הכפית בבקשה. קחי לו את הגלידה. נלה, נשפך לי, אני צריך את הכפית עכשיו. זה תכף נשפך, אני צריך את הכפית. זהירות, זה חם. זה חם? מה זה? מה זה? מה זה? לא, אבל מה יש פה? מה יש? תה או קפה? קפה? סינר זה בשבילי? תודה. איפה הבומביז'ה? הנה. הנה, יש לי סינר. תגידי, איפה הבומביז'ה? איפה הבומביז'ה? תודה. איפה סבתא? שלא יתחמם, נכון. אני pusiste. אוי, מה זה? מה סבא הביא לך? איפה זה היה ראוי? תתני את זה לדוד, תתני. אני רוצה את הבומביז'ה בבקשה. מה זה? את שמה כפית? גם כפית וגם זה? מה זה? מטה? מטה ובומביז'ה. שלום, ביי ביי. לאן את הולכת? לאן את הולכת עם העגלה? את רוצה גם מטה? אוי, את נושכת את הבומביז'ה? איך הבומביז'ה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מילה, מה זה? מה זה? לשים לך. אני רוצה לדעת,